מדינה, אין השכלה, אין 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 מדינה. יולי זה פשוט איך את לא מבינה. יולי מה עשו לי את ההשכלה לקחו לי. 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 יולי לקחו לי. יולי לקחו לי. יולי לקחו לי. יולי מיסטר אולמרט and מיסיס תמיר. אני רוצה ללמוד אבל אני לא עשיר. אולי אעבוד בשלוש עבודות, או אולי אשתות את בנק דיסקונט, רק בשביל ללמוד כאן, רק בשביל לחיות כאן, רק בשביל ללמוד כאן, רק בשביל לחיות כאן. הכל במדינה הזאת עובד הפוך, הכל בגלל שיולי שרת החינוך. חלאס, לסטודנטים נמאס ששמים עליהם פס, לסטודנטים נמאס ששמים עליהם פס, לסטודנטים נמאס ששמים עליהם פס, לסטודנטים נמאס ששמים עליהם פס. איזה בלגן, איזה בלגן, זונה דופקים בכסף וסטודנטים בחינם. איזה בלגן, איזה בלגן, זונה דופקים בכסף וסטודנטים בחינם. והדת שוחט תשחט אחת, אחת, כבשה, כבשה. זה לא מתן, זה לא מסע, אני רק עוד כבשה, רק עוד כבשה.